שלום, אני דוקטור חנה בנוני, מרצה בכירה בחוג לפסיכולוגיה במכללה למינהל. בחירה בלימודי פסיכולוגיה יכולה לנבוע מכמה סיבות. אחת מהן היא הסקרנות, העניין והתשוקה להבנת התהליכים העומדים בבסיס ההתנהגות האנושית. תהליכים תוך אישיים, תהליכים בין אישיים, תהליכים מנטליים, מוחיים ותהליכים חברתיים רחבים. סיבה נוספת היא הרצון לשנות ולהשפיע. אנחנו פה לעודד אתכם, הסטודנטים והסטודנטיות שלנו, לשאול שאלות, לחפש עבורן תשובות מדעיות ולהצטייד בכלים שיאפשרו לכם לשנות ולהשפיע. היות והשאלות מגוונות ורחבות, גם הלימודים אצלנו מותאמים לכל תחומי החיים. במאה ה-21, הפסיכולוגים והפסיכולוגיות נמצאים בכל מקום, בקליניקות ובמרפאות, כמובן, אך גם בחברות הייטק, בצבא, במוסדות חינוך, במכוני מחקר, בכל ארגון. מאז הקמת החוג לפסיכולוגיה לפני למעלה מעשור, התאמנו ויישמנו שיטות הוראה להתפתחות אישית ולימודית, כאלה שיכשירו את הסטודנטים והסטודנטיות שלנו ללימודים לתארים מתקדמים בפסיכולוגיה. מהפסיכולוגיה המחקרית על סוגיה השונים, דרך הפסיכולוגיה החברתית, השיקומית ועד לפסיכולוגיה הקלינית. הבוגרים והבוגרות שלנו עוברים בהצלחה רבה את מבחני המתאם המאתגרים, שנדרשים בשביל להתקבל לתארים מתקדמים בפסיכולוגיה. כ-50% מהבוגרים והבוגרות שלנו ממשיכים לתארים מתקדמים בפסיכולוגיה בכל המוסדות האקדמיים בארץ. אנחנו שמחים וגאים בהם, והם בנו שהיינו עבורם הבית והשאר אל עולם הפסיכולוגיה. כדי להכשיר אתכם כפסיכולוגים ופסיכולוגיות לעתיד, נפציר בכם לדמיין את עולם המחר. נעודד אתכם ללמידה משמעותית, עמוקה, להתנסויות מחקריות משמעותיות, ונשלב אתכם כעוזרי מחקר במחקרים שלנו ובמעבדות המחקר. והכי חשוב, נלווה אתכם באופן אישי בבניית תסריט ההצלחה שלכם ובהגשמתו. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו לחוג לפסיכולוגיה של המכללה למינהל, להיות חלק מחוויה סטודנטיאלית משמעותית ומהנה.